תראה כמה פוטנציאל יש בעיר הזאת. כשאני מביא אורחים לבת ים, אני רוצה להשוויץ גם ברמת הנשיא וגם ברמת יוסף וגם בעמידר כמו בטיילת. כשצביקה ברוט אמר שהוא רוצה להשוויץ בטיילת בת ים, הוא בטח לא התכוון למה שקרה שם במשרד הסגור ביום שישי האחרון, כשמנהל אגף החופים הבכיר עורך הדין דוד תמיר תקף על פי החשד עובד שכפוף לו. הייתי במשרד, הייתי מורץ אליי, זרק אותי לקיר, התחיל לקפל לי את הידיים, לצעוק מה אתה עושה, מה אתה עושה, לזרוק על הטייל לכיוון שאתה תשפעה, לקפל אותי על זה, השתחררתי ממנו, ברחתי, ראיתי שהבן אדם פשוט יוצא מדעתו, ואכלתי סרט שיוצא על האקדח, למנושא הנשק. רש עובד תחזוקה בחוף הים זה 3.5 שנים. כבר תקופה הוא מחכה לקביעות שהובטחה לו והיה מוכן לעשות הכל כדי לקבל אותה, גם אם זה אומר לרצות את הבוס שביקש ממנו לדבריו לעשות עבורו עבודות פרטיות בזמן העבודה. אני הייתי נבוק, וכל מה שהוא מבקש ממני, הוא היה מבקש ממני פתאום לסדר אותו, את הדברים פתקים שלו, בבית לסדר את הדברים. הייתי הולך לסדר, הייתי לדבר, אתם הייתי יודע ברגע שאני אגיד לו מה, אני אסרב מה, לטענת העובד במשך הזמן הוא סירב להיענות לבקשתו של תמיר ותמיר בתגובה החל להתנכל לו בעבודתו לא נותן לו להיכנס למחסן משאיר אותו בחוץ בשמש הקופחת ולא מאשר לו שעות נוספות רש דיווח על כך וגם על העבודות הפרטיות לממונים על תמיר בעירייה והדבר הגיע לאוזניו של המנהל הכל יכול מה טוב, אתה הולך איתי למקום לא טוב ואני יודע הכל שמור על אני לא פרייר בסדר? אז קדימה, אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה, לעשות את העבודה שלך, אתה לא עושה? אני עושה את העבודה. אוקיי, אז עוד מעט אני מפסיק לך את העבודה. אני יודע שיושבים, ממלאים אותך, הוא דופק אותך, הכל בסדר. אבל אתה, יש לך רק בעיה אחת, יש בעיה אחת. מה טוב? חרבנת. חבל. רש הגיש תלונה במשטרה נגד תמיר על התקיפה שעבר בתקווה שישו את הבוס, אלא שלמרבה הפליאה החליטו בעירייה דווקא להזיז את העובד הזוטר מתפקידו, בעוד תמיר ממשיך לעבוד כרגיל. לכל אורך הדרך, כשהבטחנו לבת ימים לצאת לדרך חדשה, האמנו לכל מילה, התכוונו לזה, והערב ביחד אנחנו יוצאים לדרך הזו. זה לא פעם ראשונה שיש דברים כאלה בין עובדי עירייה, שראש העיר מעלים את זה, מטטט תחת השולחן. זה, אני חושב שראש העיר צריך לעשות את זה סוף. דוד נמצא פה, תגיד? חייבים אישור מדוד לדברים האלה. אישור מדוד? אישור, למה? לא יודע, לשתף פעולה בצילומים, אין לי מושג. לא תקפת את העובד שלך? ממש לא, ועזוב, אל תגרור אותי. לא, אוקיי, אני יודע גם אותו עובד דיווח לממונים שהוא ביצע עבודות פרטיות עבורך בזמן העבודה. הכל ניסיון של ניגוח פוליטי על רקע עבודה נאמנה שאני מבצע באגף החופים, שיהיה לך היום נעים. אני יודע שאף אחד בעירייה לא יכול עליו, גם ראש העיר לא יכול עליו. כל פעם שהוא עושה בעיות, אי אפשר לעשות לו שום דבר. הוא עושה מה שבא לו, הוא מבחינתו ראשי עיר יבואו וילכו, והוא יישאר פה קבוע. את התנהגותו של דוד תמיר מוותיקי העובדים בעירייה שמסתכר עשרות אלפי שקלים בחודש, מכירים מקרוב גם בעלי העסקים בטיילת. זה לא להאמין, תשמע, אני קיבלתי השנה הזאת קרוב ל-80,000 שקל דוחות, ממנו. והפקחים אומרים, מה אתה רוצה שנעשה? הוא שולח אותנו. תגיד לך, זה העבודה שלי, זה התפקיד. איזה עבודה? אתה, תגידי, אתה מהנדס העיר? אם עכשיו בן אדם בא, בנה משהו, אתה מהנדס העיר? אתה כולם מנהל חופים. מה קשור אליך? הוא הולך לכולם, והוא הורס, והוא עושה בלגן. תשמע, אין עובד אחד שלו, עובד, שיגיד לך שהוא בסדר. תמיר נחקר בעבר גם בחשד לרשלנות בנוגע למותו של הילד טימופי השורטיה, שנפל ממצוק בחוף לפני כשנתיים. בימים אלה, מתבצעות השלמות חקירה והפרקליטות בוחנת את התיק. יכול להיות שהיה צריך לשים פה גדרות לפני כן? זה אחד ישן את מי שיוצאת לנו. מעיריית בת ים נמסר בתגובה כי התלונה נמצאת בהליכי בירור על ידי הגורמים הרלוונטיים בעירייה כמקובל. לאחר סיום הבירור יינקטו פעולות בהתאם לממצאי הבדיקה.